שלום לך ירון זיו. שלום מיכאל. אז צריך רישיון להורות? אנשים מכירים, עושים ילדים. כן, אני חושב שאנשים קצת מתבלבלים בין הגדרה של מושגים. בדיוק כמו שזה שאתה ואני הופכים להיות נשואים, זה לא הופך אותנו להיות זוג, כי נישואין זו הגדרה משפטית בלבד שמסדירה את החובות והזכויות שלי כבעל ואישה. אין לזה שום קשר להגדרת יחסים שנקראת זוגיות. אותו דבר זה גם נכון לגבי היותנו הורים. זה שאני אבא וזה שאני אמא כי הבאתי ילד לעולם, זו הגדרה ביולוגית. זו איננה הגדרה חינוכית, פסיכולוגית. לכן בכל שפה יש מילה שונה להיות אבא ואמא, לבין המילה הורים. יש mother ויש father ויש parents, ובכל שפה יש הבדל, ולא סתם יש הבדל. ההבדל קורה מכיוון שהורות זו הגדרה חינוכית, זה תפקיד, ובעיניי נכון יותר מתמיד, ובעקבות זמן הקורונה שהוא מייצר כל כך הרבה לחצים, כל כך הרבה הסגר והזמן של הביחד, הילדים שיושבים בבית וצריכים להתמודד עם הזום, מה שנקרא מחרפנים את ההורים, ואם הורה לא יודע לשמור על התפקיד שלו נכון, אז אנחנו פוגשים כל כך הרבה בעיות. אני כמטפל זוגי, כמטפל בילדים, כמטפל בהורים, עוסק בהדרכה ההורית, פוגש את זה יום, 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 יום עכשיו. לשכה של הרווחה מדברת על למעלה מ-400% עלייה במקרי אלימות מול נשים וילדים תוצאה ממצבי לחץ. וזה בדיוק הזמן להגיד להורים, אתם צריכים רישיון איך לדעת להיות הורים. מה זה איך לדעת להיות הורים? איך לתפקד במצבי לחץ? איך לא לאבד שליטה ולצרוח ולהשתולב להרים ים? איך לדעת לנווט? הרי במה אנחנו נמדדים? אנחנו נמדדים בתפקיד שלנו בייחוד כשאנחנו במצבי לחץ. בזמן שהכל רגוע ושלב, אין בעצם מדד אמיתי. המדד אמיתי של מנהיגות, המדד אמיתי שלך למשל כמראיין אותי, זה כשהזום לא עולה, זה מצב לחץ. ושם הורה צריך לדעת לתפקד, כשדברים לא עובדים כמו שצריך. ואם מורה מאבד שליטה ומרים קול וצורח ומנבל את הפה ומקלל ולא עלינו מרים יד, אז הוא יוצר נזק לכל החיים, לכל החיים. ולכן כן, אם אתה שואל אותי, צריך ממש רישיון להורות. אז בוא ננסה קצת ככה. אני הולך דווקא על מה שזרקת רישיון רכב. יש המון אנשים שקיבלו רישיון רכב שהייתי שולל אותו מהם, כמו שאומרים לצמיתות, אתה רואה תאונות הדרכים, אז אתה אומר שהנה, יש רישיון רכב וזה לא עוזר. והשאלה אם במקום רישיון להורות, נגיד, שצריך לחנך להורות, זאת אומרת שמגדלים אותנו, לחנך אותנו גם למצב שאנחנו נהיה פעם הורים. אני חושב שזו חובה לאומית, אני חושב שזה הכרח לאומי, וכמו שאמרת, בוא נדבר רגע על האבסורד הגדול ביותר שיכול להיות בעולם, ולא רק בישראל. תחשוב לרגע שאתה רוצה, צריך לעשות עכשיו ניתוח בעין. תגיד, היית הולך לעשות ניתוח בעין אם לא היית בטוח שהרופא המנתח שלך למד רפואה? לא. אם לא היית בטוח שהוא התמחה בהתמחות ועשה לפחות מאות ניתוחים של קטרקט, היית מפקיד את העיניים שלך בידי אדם כזה, אדם שאתה לא בטוח שהוא באמת איש מקצוע? אני בטוח שאתה לא היית עושה את זה. או היית בודק בין הרבה רופאים, מי המומחה בתחום. בכל העולם זה כל כך ברור שכשאנחנו מדברים על מקצוענות, אנחנו מדברים על השכלה מתאימה, אנחנו מדברים על רישיון, אנחנו מדברים על ניסיון, אנחנו מדברים על מקצוענות. אין תחום בעולם היום שלא נדרש מהבן אדם ללמוד, להשכיל, לעמוד בתחרות, להיות מקצוען, להתמחות, כל הזמן לחדש את הידע שלו. חוץ משני מקצועות. שני מקצועות שעליהם לא עושים אף פעם מבחנים, לא עושים, אף פעם לא דורשים ידע, ואומרים יאללה, מהטבע. אין אבסורד יותר גדול מזה. מקצוע אחד נקרא זוגיות, שזה מקצוע
לכל דבר ועניין, לעבור ממחשבה של אני למחשבה של אנחנו, והמקצוע שלי נקרא הורות. זה מקצוע לכל דבר ועניין. אבל לא איכשהו, סליחה על הביטוי הפופולרי, על הבב אללה, זה יסתדר מהטבע. לא, זה לא מסתדר מהטבע. המקצוע הזה הוא מקצוע קריטי, כי טעויות שהורים עושים, יש להם השפעה על הדור, ועל הדור הזה יש השפעה על הדור הבא, זה העברה בין דורית. אני מטפל בשיטה שנקראת שיטת הגשטלט. זו שיטה שבודקת פצעי ילדות, איך אנשים כשהם מבוגרים סוחבים איתם טראומות ילדות שנגרמו על ידי ההורים שלהם. ההורים שלהם, כשאתה בודק איך הם גדלו, אז הם היו פצועים מההורים שלהם. זו שרשרת שלא נגמרת. וכתוצאה מהפצעים האלה, אנחנו פוגשים ילדים שהם מוכשרים אבל לא מתפתחים, הם מוכשרים אבל לא משיגים תוצאות כי הם לא בטוחים שהם שווים. דימוי וערך עצמי קשור לאיך הורים מתייחסים לילדים שלהם, אם הורים שלהם צועקים, מרביצים, מקללים. יש לזה חשיבות מדרגה ראשונה. לא ייתכן, כמו שאמרתי על רישיון נהיגה, לא ייתכן שבכל מקצוע אחר בעולם ידרשו מבן אדם ללמוד, להיבחן, לדעת, חוץ משני המקצועות האלה. זה פשוט לא ייתכן. אני כבר צועק את זה שנים. הורה, תחשוב רגע על עוד דבר אחד לפני שאתה שואלתי את השאלה הבאה. איך יכול להיות ההיגיון שאם אני יכול להביא ילד באופן טבעי לעולם, אני לא נדרש לעבור שום מבחן. אבל אם אני לא מסוגל להביא ילד באופן טבעי לעולם, אני נדרש לאמץ ילד, אתה יודע איזה מבחנים שמים לי? אתה יודע איזה מבחנים דורשים שאני אוכיח מסוגלות הורית ויכולת שאני מסוגל להיות הורה, רק מכיוון שאני לא יכול להביא ילד באופן טבעי לעולם? זה נשמע הגיוני? זה צריך להיות הפוך, שאדם שמביא ילד באופן טבעי, הוא זה שצריך לעבור את המבחן, כי זה הפופולרי, זה היותר ברור, שהוא צריך לעבור את המבחנים האלה. ידע, ואני אתן דוגמה לידע, איך לתקשר עם ילדים, איך לעודד ילדים, איך לגרום לילדים להרגיש רצויים, שווים, בעלי ערך, איך לקבוע גבולות, איך לקבוע נורמות, איך לקבוע גבולות עם חיוך, זה השם של הספר שלי. גבולות עם חיוך, מדריך לסמכות הורית נבונה. את זה צריך ללמוד, זה לא בא לבד. צריך רישיון להורות. השאלה, מי ייתן את הרישיון הזה, והאם אנחנו שוב נסתמך פה על המדינה, וכמו שאמרתי, אנחנו צריכים לחנך את ה... זה יותר שאלה של חינוך, של לימוד מגיל צעיר, איך להתייחס אל האחר, כי מה שאתה אומר, זה לא רק זוגיות, זה איך אנחנו בונים חברה, לא רק הפרטים, אנחנו צריכים רישיון גם להקים חברה ומדינה וכן הלאה, כי כל מה שאתה מדבר על הפצעים, גם החברה נמצאת, הרבה אנשים בחברה נמצאים עם פצעים, וזאת הסיבה לאימותים הבלתי פוסקים. אז זה אומר שמעבר לזה יש משהו הרבה יותר בסיסי. אני מסכים איתך, ואני חושב שבזה לא נהיה בינינו אף פעם ויכוח, שהכל חוזר לנושא של חינוך. הכל חוזר לנושא של לחנך. והלוואי, ואם אני הייתי שר החינוך, אז אמן לי שהייתי מכניס את הנושא של כישורי חיים וגישור, ולדעת איך לנהל שיחה בצורה מכבדת והתנהגות אסרטיבית, כמקצועות ליבה לא פחות חשוב ממתמטיקה ואנגלית ותנ"ך, ואולי אפילו יותר. כן, את הדברים האלה צריך להתחיל ללמד מהגן. אז אני יכול להגיד לך, כי אני מעורב בתחום הזה הרבה מאוד שנים. אז יש תוכניות בבית ספר. קראנו לזה מעגל הקסם, קראנו לזה כישורי חיים. אבל זה טיפה בים. זה מה שנקרא כלום. איך, אתה מבין, אם אותם ילדים בבעלי הגלבוע היו לומדים כישורי חיים והיו מתחנכים, אז הם לא היו בגלל זריקת מילים, נכנסים לקטטה והורגים מישהו. ואותו נער שנרצח בבר נוער בתל אביב. זה הכל מתחיל ממילים שנזרקות. זה הכל מתחיל ממילים. וברגע שאני מתחמם, מתעצבן, מתרגז ושולף סכין, אז מה עשיתי בעניין? זה חינוך גרוע. אני מסכים איתך, את זה צריך ללמד כבר מגיל מאוד צעיר, והלוואי ויכולנו להשפיע שזה ייכנס כקוריקולום חובה לתוך מערכת הלימודים. איך לנהל שיחה בצורה מכבדת. מה זה באמת להיות הורה, מה זה באמת להיות בן זוג, לצערי הרב, זה לא מה שקורה בתוך מערכת החינוך, ונורא חבל. אבל אני רוצה להגיד לך, למה אני מכוון את זה להורות?
כן, אני התחלתי את הקריירה שלי כמנחה חוגי הורים, לפני המון המון שנים, אתה יכול לראות שאני לא איש צעיר, לפני המון שנים. למה אני מדבר על חוק? כי אתה מבין, אחת הטעויות הפופולריות שאנשים אומרים, מה אני יכול ללמוד? מה ילמדו אותי? הרי מה, זה בא טבעי להיות אבא ואמא, מישהו יכול להכריח אותי ללמוד להיות הורה? ואני טוען כן, מכיוון שאני בא ואומר, ויכול להיות שלא יסכימו איתי, וזה בסדר שלא יסכימו איתי, ברגע שזה יהפוך להיות חוק במדינת ישראל, והורה ידע שהוא לא יכול להיכנס לתפקיד הזה, אלא אם כן הוא מקבל את הקור, את הליבה של התפקיד. מה זה הליבה של התפקיד? זה שני הנושאים המרכזיים, הצבת גבולות בצורה נעימה ומכבדת, ומיומנויות תקשורת. ואני אספר לך מאיפה לקחתי את הרעיון. אני מקדם היום את הצעת החוק הזאת, ומקווה מאוד שהצעת הזאת, החוק הזאת תעבור, זה יהיה מהפכה בעיניי במדינת ישראל. לקחתי את החוק הזה דווקא ממקום שאני השתתפתי. לא עלינו, אני מודה ועוזב ירוחם, אני מציר כרגע, שבאיזשהו שלב בחיים שלי, עברתי את עבירת הנהיגה המותרת וצברתי נקודות, והודיעו לי שאם אני לא אעבור קורס לנהיגה מונעת, לא יחדשו לי רישיון. ואני, עבדך הנאמן, השחצן, השוויצר, אומר, אני נהג ותיק של הרבה מאוד שנים, מה כבר ילמדו אותי בקורס לנהיגה מונעת? אני מודיע לך בהכנעה שא', לא הייתי הולך לקורס הזה אם זה לא היה התנאיה שאחרת לא יחדשו לי רישיון, גמרתי את השני ימי שישי האלה, ניגשתי למורה ואמרתי לו, תודה שחייבו אותי לעשות את הקורס הזה, כי לא רק עכשיו דרך בגלל החובה של הרישיון, אלא אני חשבתי שאני יודע לנהוג בצורה מנהגת. דרך הקורס גיליתי כמה יש לי עוד להשתפר, כמה אני יודע שאני חייב לשפר. ואני אומר לך, כי שמעתי את זה מהרבה מאוד אנשים שהם נהגים ותיקים, שחשבו מה אפשר ללמד אותם. הם יצאו מהקורס הזה שני ימי שישי, מתשע עד אחת, ואמרו, וואלה, למדתי. הרעיון הזה ישב לי בראש ואמרתי, את זה אני רוצה להביא. אני רוצה להביא את הרעיון הזה, שכל הורה יהיה חייב להשתתף בשני ימי שישי כאלה. אותו הורה כמו שאני חשבתי שאני נהג, שיודע הכל, שחושב שהוא יודע איך לעשות את זה נכון, דווקא לילד הראשון, החובה תהיה לילד הראשון, לילדים הבאים זה לא תהיה חובה, זה תהיה זכות, אבל לילד הראשון, כל הורה ידע שהוא חייב להשתתף בשני ימי שישי ללמוד את הבסיס של מה זה להיות הורה, כמו שאמרתי לך, מקצוען. מה זה להיות הורה? זה לחנך. מה זה לחנך? זה לשים גבולות. איך לשים גבולות בצורה מכבדת, בלי להיכנס ללחץ, ואיך לתקשר, איך לדבר. אני לא יודע, אתה בוודאי הורה כמוני, אתה בוודאי מכיר את המחזה הידוע, את המקרה הידוע, שילד חוזר מבית ספר, יש ארבע שאלות קבועות, עם ארבע תשובות קבועות, שלום, מה עניינים? בסדר. איך היה בית ספר? יופי. קיבלת שיעורים? כן. התחלת לקרוא למבחן? כן. תודה רבה. וואלה, שוחחתי עם הילד. מה פתאום? לא שוחחת ולא נעליים. לזה קוראים שיחה? זה קוראים חקירה משטרתית. וחלק גדול מאוד מההורים לא יודעים איך לתקשר, לא יודעים איך לדובב ילדים, לא יודעים איך להביא אותם למצב שבאמת יסכימו לשתף. אלה מיומנויות נרכשות, וכל הורה צריך לדעת את זה. איך להציב גבולות על נורמות, בלי לאבד שליטה, בלי לצעור. כמה פעמים אני צריכה להגיד לך לסדר את החדר, אתה ודאי מכיר את זה אולי ממך, או מהורים אחרים, שאמא או אבא אומרים, אני מזהירה אותך אלף בפעם האחרונה. רק את ההזהרה הזאת עושים אלף פעמים. איזה ערך יש לדבר הזה, איך אנחנו מאבדים את הסמכות שלנו, מאבדים את האוטוריטה שלנו, עושים זילות למילים שלנו ולא מבינים, למה אחר כך הורים יושבים אצלי בקליניקה ואומרים, הוא לא שם עליי, הוא לא מקשיב לי בכלל, הוא לא עושה מה שאני רוצה, והורים מתוסכלים, לא מעניין אותו בכלל מה שאני אומר. והילד לא אשם, זה תמיד חוזר להורה ולמיומנויות של איך הוא בונה סמכות בצורה נכונה. ולמה מעולם לא לימדו את זה? כי הדור השתנה. אתה אולי גדלת בבית כמו שאני גדלתי. אני, אבא שלי לא היה צריך ללמוד איך לעשות את זה, מספיק שהוא הסתכל לי בעיניים, אני כבר הייתי דום מתוח. כי זו הייתה התרבות, זה היה הערך התרבותי, ככה, מצייטים. היום הדור השתנה, יש לך אולי נכדים בני ארבע, שהם אומרים, לא בא לי, ומה תעשי לי אם אני לא אעשה את זה?
ואתה מסתכל, בחיים אני לא דיברתי ככה, לא בגיל 4, בגיל 14 לא דיברתי ככה להורים שלי. והחבר'ה הצעירים אלה בני 4 אומרים, אז מה אם אתה אבא שלי? כולה אבא שלי, מה קרה? אותו דבר להורים שלנו, אותו דבר למורים שלנו. ואתה ואני עומדים בתוסכלים, חסרי עונים, אומרים, מה קורה פה? למה הילדים שלנו לא נשמעים לנו? התרבות השתנתה, הדור השתנה. אם פעם דיברנו על פער דורות, ותמיד היה פער דורות, אז אני אולי מחדש לך. הגדרה של דור זה 4 שנים בדיוק. תיקח ילד שהתחיל את החטיבה, וילד שמסיים את התיכון, זה ילדים שונים לגמרי. זה לא אותם ילדים. וכולה הפרש של 4 שנים, זה הכל. ערכים שונים, תפיסות עולם שונות, הסתכלות אחרת. ואני אשתמש בביטוי המפורסם של יורם גאון. פעם הסמכות הייתה בגלל התואר. מספיק שקראו לך אבא, זה היה מספיק. היום, איך אומר יורם גאון, של כבוד צריך לעבוד. שום דבר לא נגרע בגלל התואר. לא הרווחת ביושר את הכבוד שלך, לא תקבל אותו. הילדים היום ישר, ישר יודעים לאתגר אותנו. הם ילדים מתוחכמים, הם ילדים חכמים, הם ילדים ששואלים שאלות, הם ילדים שהם מטריסים. ואתה, אם אין לך תשובה, ואתה לא יודע לשמור על קור רוח, או לשמור על נינוחות, ולהעמיד את הגבולות שלך כמו שצריך, מה שנקרא, נשרפת. את זה צריך ללמד כליבת יסוד לכל מי שהופך להיות הורה. ואני בא בהצעה שלי, וכאן אני אסיים את ההצעה, ואני אומר, הורה לא צריך לשלם את זה, לא מכיסו, אבל מתוך קצבת הילדים שמגיע לנו, הורי הקצבה בעיניי בהצעת החוק שלי אומרת שזה צריך להתחלק לשליש ושני שליש, שליש מהקצבת ילדים הולך לוואוצ'ר להשתתף בקורס, שאם אתה לא משתתף בו אתה לא זכאי לקבל את השני שליש שמגיעים לך. זאת אומרת, ברגע שהורי ידע, בדיוק כמו בנהיגה מונעת, נהיגה מונעת, הורות מונעת, ברגע שהורי ידע שהוא חייב לרכוש את הקדימים האלה, אני מודיע לך שכל הורי שיצא מהקורס הזה, יגיד, כמו שאני אמרתי אחרי שיצאתי מקורס לנהיגה מונעת, חשבתי שאני יודע איך להיות, גיליתי כמה יש לי ללמוד עוד, ואני מאוד מקווה, ואני מודה לך על זה שאתם מראיין אותי, מכיוון שאני מאוד מאמין בזה, שדווקא בזמן הקורונה, בזמן לחץ, בזמן מתח, זה חובה לאומית, ללמד הורים מיומנויות של תפקוד במצבי לחץ, בייחוד בנושא של גבולות, בנושא של חוקים ובנושא של תקשורת. אז אולי תיתן לנו טיפ, באמת, הנה, יש לך חוק, מה אתה מעביר להם? אני עובד על המתכונת הזאת של 2 ימי שישי. יום שישי אחד מוקדש לנושא של גבולות, נורמות, חוקים. למה? כי הורות זה אוטוריטה. אנחנו חיים במשפחה שיש בה גבולות וחוקים. חיים, יחסים בין הורים וילדים זה לא יחסים שוויוניים, זה יחסים היררכיים. הורים קובעים גבולות עבור הילדים, אבל צריך לקבוע את זה בצורה מכבדת, בצורה נעימה. אז היום שישי אחד יוקדש לאיך בונים אוטוריטה נכון, איך בונים סמכות. והיום שישי השני יוקדש למיומנויות תקשורת, מה זו הקשבה, מה זו אמפתיה, מה זו הכלה, איך באמת מקשיבים ילדים, איך מדובבים ילדים לשוחח ולדבר. אז בואו ניתן שתי דוגמאות, מכל אחד מיום השישי הזה. למשל, בוא נדבר על אוטוריטה. מה זה אוטוריטה? מה זה סמכות? שהיא לא רק בין הורים ולדים, בכלל. סמכות זה יחס בין אדם שאו אומר משפט ועושה תנועה, ומצפה שהיא בעקבות המשפט שיש בו הוראה ותנועה, תתרחש התנהגות. כן? בוא נחשוב, כל סמכות זה ככה, יש משפט ותנועה, ציפייה שכתוצאה מזה תתרחש התנהגות של האדם שאמור לציית. אז אם נסתכל, יש לנו 4 דוגמאות ששם זה קורה בלי בעיה בכלל. הורים פעם היו שם, היום כבר לא. פעם זה היה קורה בלי בעיה. יש לנו 4 מצבים כאלה. מצב אחד זה של אוטוריטה שמוקנית על ידי החברה, התרבות. למשל, רב. הציבור הדתי מכיר את זה, מושג שנקרא שאלת רב. אתה הולך לרב, והרב, מכיוון שהוא קיבל את הסמכות לידי הקהילה, אומר לך, ואתה חייב לבצע. מתאים לך, לא מתאים לך, מוצחם בעיניך, לא מוצחם בעיניך, זה הרב. לכן אומרים לך,
לכן הביטוי אומר, עשה לך רב וקנה לך חבר. מה זה עשה לך רב? אתה לא יכול לשחק איך שאתה רוצה, מתי שמתאים לך אתה עושה משהו מהם, מתי שלא מתאים לך אתה לא עושה משהו מהם. עשה לך רב, זה אתה הרב קיבל סמכות בקהילה לעשות את זה. כן? מלך, מלך למשל, שהוא מנהיג בקהילתו, כן? הורים ומורים היו פעם שם במבנה הזה, שהיה להם כזה מעמד, שברגע שהם אמרו משפט, זה נשאר להתבצע. הדבר השני, זה למשל, על פי חוקי מדינה, שופט, שוטר, ברגע ששוטר מסמן לך מעמוד בצד, עושה לך תנועה, ואתה חייב לציית, אחרת אתה עובר על החוק. מצב שלישי, זה על פי חוקי משחק, למשל, שופט בכדורגל, הוא פוסל לך שער, או קובע בעיטת 11, אחר כך מצלמות הטלוויזיה יכולות להוכיח שזה הייתה טעות, זה לא משנה. הוא השופט במשחק, והוא קובע, ואם הוא מוציא לך כרטיס צהוב או כרטיס אדום, אתה חייב לבצע מה שהוא אמר. והמצב הרביעי, זה כשאני בוחר אוטוריטה. כשמישהו למשל בא אליי כאוטוריטה חינוכית, אז הוא בוחר להקשיב למה שאני אומר ולעשות את זה. כי אם אני אומר לו משהו והוא לא עושה את זה, אז אני בסוף אני אומר לו, בשביל מה באת אליי? בשביל מה בחרת אותי? דרך אגב, את האוטוריטה הרביעית אנחנו יכולים לקחת, כי אנחנו הענקנו אותה. ולכן לזה אנחנו יכולים לקבל second opinion. אני הולך לרופא אחד, מקשיב למה שהוא אומר, אחר כך הולך לעוד רופא, מקשיב למה שהוא אומר, ועכשיו מחליט למי אני מבצע. למה דרך אגב יש לנו בעיה גדולה מאוד במדינה היום באמון? כי גם האוטוריטה הרפואית הזאת וגם האוטוריטה הרפואית הזאת אומרים דברים סותרים, ואז המדינה, האנשים כבר לא יודעים למי להאמין. מאמינים ליורם לס או מאמינים לגבי ברבש? שניהם פרופסורים, שניהם עוד של רפואה, בעיה לא פשוטה. כן? אז המצב הרביעי זה כשאני בוחר את האוטוריטה. הורים לא נמצאים יותר בקטגוריה הזאת. זאת אומרת, בארבעת המצבים האלה, המילה שנאמרת ישר מתורגמת להתנהגות. מכיוון שכמו שהזכרתי קודם, שאנחנו בפערי דורות, ואנחנו נמצאים, וכאן אני אסביר את זה למה, צריך ללמד את זה נכון. אז הנה כמה עקרונות נורא חשובים שאני אתן כרגע כדוגמה. השאלה תהיה, איך אני שומר ומייצר מצב שהמילה שאני אומר כהורה תתורגם ישר להתנהגות? נכון, זו שאלת השאלות, שאלת מיליון הדולר. כי השאלה הכי חשובה זה, תמיד אומרים לי ההורים, למה כשהוא אומר את המשפט, הילד עושה מה שאני אומר, וכשאני אומר את אותו משפט, הוא שם עלי קצוץ. נכון? כאילו שני ההורים אמורים להגיד אותו משפט, מה? זאת הסמכות, האוטוריטה. נכון, ולמה זה קורה? איך זה יכול להיות? כי אם זה היה באמת תלוי במשפט, אז זה לא משנה אם היה אומר את זה. לא משנה אם אבא אומר את זה או אמא אומרת את זה. ברגע שנאמר המשפט, זה היה צריך להתבצע. לא. כי מה שקובע זה לא המשפט שנאמר, אלא מי אומר את המשפט ואיך הוא נתפס בעיני זה שמקשיב. אם אני תופס את זה שאומר את המשפט כרציני, אני אתרגם את המשפט להתנהגות. ואם אני תופס את זה שאומר את המשפט כלא רציני, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, לא יקרה כלום. ולכן המשפט עצמו הוא לא משנה, אלא איך נתפס את הדמות שאומרת את המשפט בעיני זה שמקשיב למשפט. והנה אני אתן לך את הקור של יום השישי הזה. יש לנו ארבע חוקים. ארבע חוקים שאם מקיימים אותם, המילים שלנו מקבלות משמעות. ארבעת המילים האלה הן פשוטות להגיד ומאוד קשות לביצוע, אבל הן נורא משמעותיות. אם הורה שומר, ישמור על ארבעת החוקים שאני הולך להגיד כרגע, הילד שישמע את המשפט יתרגם את זה להתנהגות ולא תהיה בעיה בסמכות. עכשיו, כשאתה תקשיב לארבעת המילים שאני אגיד, אתה תראה שמיד כל הורה שיקשיב לי עכשיו, להגיד, הנה, פה אני נופל, פה אני נופל, פה אני נופל, פה אני נופל, ולכן זה לא עובד. צריך לדעת את זה. למשל, המילה הראשונה, עקביות. עקביות. לא יכול להיות שאני אגיד משפט, לך צדר את החדר שלך, וכשאני עייף, אני לא אגיד את המשפט הזה. או זה בהתאם לקריזות ולמצבי הרוח שלי. אף ילד לא יכול להפנים למידה אם החוקים הם לא ברורים ובאופן רציף. עקביות, אם ילד יודע שהחוק הזה הוא עקבי, אז באיזשהו שלב הוא מתרגל, והוא לומד שזה החוקים. למשל, לא יודע אם זה היה בתקופה שלך, אבל בתקופה שלי היה ברור לנו שביום שבת לא מפריעים להורים עד שעה 11 לבוקר.
לא נכנסים. עכשיו, בוודאי זה קורה לנכדים שלך, שאתה יודע שדווקא ביום שבת מתעוררים הכי מוקדם הילדים, במיוחד השבוע הם לא רוצים להתעורר, אבל היום שבת מתעוררים בשבע בבוקר. ועכשיו, אם החוק הזה מופנם, אתה לא נכנס להורים לחדר שינה, אתה מעסיק את עצמך, זה חוק. ואם אתה יודע שהחדר שלך צריך להיות מסודר, עד שהוא לא מסודר אתה לא יכול לשחק, אז החוק הזה הוא חוק. עקביות, כמה הורים הם לא עקביים, הם אומרים משפט אחד ומשנים אותו, ואומרים משפט אחד ושוכחים שאמרו אותו, חוק אחד. חוק שני, אמינות. מה זה אמינות? מה שאני אומר, זה מה שאני עושה. ואם אני לא מסוגל לעשות את מה שאני אומר, אני לא אומר. למשל, הורה בזמן כעס, ודאי פגשת, הורה בזמן כעס, מתרגז על הילד שלו, אומר, תשכח מטלוויזיה שבוע. נו, באמת עכשיו הורה מקפיד שהילד שלו לא יראה טלוויזיה שבוע, הרי דקה אחרי זה הוא לא זכר מה שהוא אמר. הילד שלי יושב בקליניקה ואומר, מכפתי מה שאבא שלי אמר, הוא לא זוכר מה שהוא אמר. אז איזה משמעות יש למילים שלנו, איזה זילות יש למילים, צחוק מהעבודה, אמינות. ולכן החוק אומר, אם אתה לא מסוגל לאכוף, אל תגיד. לא אמרת, לפחות לא התחייבת, אבל אם אמרת ולא קיימת, כל המילים שלך נפלו לגמרי. אז יש לזה חמישה חוקים מאוד מאוד משמעותיים, נתתי לך דוגמה לשתיים. זה צריך להיות בליבה של איך מייצרים אוטוריטה נכון, איך מייצרים סמכות, עקביות, אמינות, נושא של לשדר את זה בנועם, לשדר בנועם, לא בעצבים, לא בעצבים, אלא כן, אתה לא יכול לרדת לשחק עד שלא גמרת לכם שורים. לכן קוראים לספר שלי גבולות עם חיוך, לא בעצבים, לא בכעס. זה כל כך משמעותי, את זה צריך ללמוד. וביום שישי השני, לתקשר. מה זה באמת להקשיב? מה זה באמת לשוחח? למשל, אני אתן לך דוגמה, אני לא אשכח את זה אף פעם. זה היה בחוג ההורים הראשון שלי, לפני לפחות 30 שנה. אני לא אשכח את זה. לימדתי בחוג ההורים את ההבדל בין שאלות סגורות לשאלות פתוחות. שאלה סגורה זה שאלה חקירתית. נכון ש? כן, לא. נכון ש? כן, לא. שאלה פתוחה זה מה, איך, זה ההבדל בין, קיבלת מבחן היום? כן, לא, וזה נגמר השיחה, לעומת איך היה לך היום בבית ספר, מה קרה לך הכי מעניין, שאלה פתוחה, שאלה שמאפשרת באמת לדובב ילדים. אז אני רק מספר לך סיפור שתמיד אני נזכר בו. בחוג ההורים הראשון שלי השתתפו שני הורים ששניהם היו שוטרים, היא שוטרת והוא שוטר, הוא היה חוקר והיא חוקרת, כמה המקצוע עיצב להם את הדמות. הוא היה מתשאל את הילד שלו כשהוא בא הביתה. מתשאל, כן? קיבלת מבחן היום? כן. התחלת לכם שורים? לא. קיבלת ציונים? כן. אז הוא יושב בחוג הורים, ואני אומר לו, אני מסביר לו, תשמע, בוא תלמד להפוך משאלות סגורות לשאלות פתוחות. אל תשאל אותו אם הוא קיבל ציון היום. תשאל אותו, איך היה לך בבית ספר? מה היה לך הכי מעניין? אנחנו מסיימים את החוג הורים, את הפגישה, אז אני פוגש כל הורה, ואני אומר לו, אוקיי, מה לקחת מהמפגש היום? הוא אומר לי, ירון, ראה זאת בוצה. ככה, בוא שפר. עובר שבוע, הם מגיעים, עובר שבוע, אני אומר, כולם סקרנים לדעת, איך השוטרים האלה תפקדו? הוא אומר, האישה צוחקת בצחוק בטורה, אל תשאל מה קרה. הוא בא הביתה, תלמיד טוב, גמר קורס שוטרים בהצטיינות, ניגש לבן שלו ואומר לו, דני, תגיד, מה היה לך הכי מעניין היום בבית ספר? קודם כל, הבן היה בהלם, בשוק. לא האמין שהוא שומע את זה משאלה כזו מאבא שלו. הוא אומר, אבא, אתה באמת רוצה לדעת? הוא אומר, כן, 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 תספר לי, מה היה לך הכי מעניין בבית ספר היום? אז הבן עדיין בספקנות, הוא אומר, אבא, אתה באמת רוצה לדעת? הוא אומר, כן, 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 הוא יודע שהוא צריך לדווח בגישה הבאה בחוג הורים. מה היה לך הכי מעניין? הוא אומר, תשמע, הדבר שהכי מעניין, שהמחנכת הייתה חולה, ונתנו לנו כדורסל, ואנחנו נשחק פתאום בהם, טוב, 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 זה לא חשוב, תגיד, היה איזה מבחן קיבלת היום? הכל הלך. הכל הלך. זה לא פשוט ללמד הורים, לשאול שאלה פתוחות, לדובב, להתעניין באמת,
אלה מיומנויות חשובות ביותר, מגיל אפס. ואם הורה ידע מצד אחד, לשים את הגבולות בצורה נכונה, ומצד שני, לתקשר בצורה בריאה, פתוחה, מתעניינת, מדובבת, אני אומר לך בוודאות, שאנחנו נגדל דור בריא, דור של ילדים שבטוחים בעצמם, שמרגישים תחושת ערך עצמי גבוהה, ואת זה הם יעבירו לילדים שלהם. ואת זה הם יעבירו לילדים שלהם. וככה אנחנו נקטע שרשרת, שלצערי רב מה שאני פוגש היום, אלימות מולידה אלימות, מולידה אלימות, ואלימות לא חייבת להיות פיזית, היא יכולה להיות גם אלימות מילולית, ואלימות רגשית. את זה אנחנו חייבים לעצור, אנחנו חייבים לקטוע את זה, ודווקא זמן הקורונה, כזמן משבר, אז המילה משבר, הנה הזדמנות, המילה משבר, זה מוצא משבר, זה ההבדל בין שבר למשבר. שבר לא ניתן לתיקון, השבר הסורי אפריקאי. משבר זה מוצא משבר. לכן אצל הסינים המילה משבר נקראת ווי ג'י, סיכון והזדמנות. המשבר שאנחנו חווים כרגע זו הזדמנות לייצר דברים שלא היינו מייצרים אותם קודם לכם, ולדעתי זה הזמן הכי נכון באמת להכשיר את ההורים, לפתח את המיומנויות במכון הכושר הפסיכולוגי ההורי הזה, כדי לגדל דור הורים בריא יותר וחברת ילדים בריאה יותר. כן, צריך לדעת להקשיב לילדים, שאלות פתוחות, ולעשות את זה, כמו שאומרים, בנפש חפצה, ואז מתוך התעניינות, כי אז הילדים יגיבו, ודרך אגב זה גם חוזר אל ההורים, כי ההורים מתבגרים, והילדים יגלו אליהם יותר סבלנות, לכל המכאובים שלהם, כמבוגרים וכילדים בוגרים. זה מערכת. לגמרי, כי ילדים אי אפשר לשקר אותם. ילדים קולטים ישר אם באמת מקשיבים להם, לא מקשיבים להם. אתה יכול להגיד לילד שלך, אני מקשיב לך. ילד יודע ישר אם אתה אומר אמת או לא אומר אמת, אתה יכול לעבוד עליו. אתה לא יכול לעבוד עליו. הוא ישר קולט אם אתה אמיתי או לא אמיתי, אם אתה מתעניין באמת או לא מתעניין באמת. אין ספק. אז פה אני אספר, פה אני אספר לך וידוי. אני יכול לספר וידוי אינטימי? בבקשה. זה בסדר? כן. זה וידוי איך לפעמים הסדלר הולך יחף. אוקיי. הבת שלי הקטנה, היום היא בת 13, אבל הבת שלי הקטנה קלטה את זה מצוין. אז יום אחד, יש לנו בפינת האוכל, אתה יודע, יש פינה כזאת של איפה ששמים את ארוחת הבוקר, אוכלים את ארוחת הבוקר, והיא רצתה לדבר איתי על משהו, ואני לא הייתי פנוי רגשית אליה. ואני אמרתי לה, כמובן, את הבלוף הידוע, דברים, אני מקשיב. אבל היא קלטה שאני לא מקשיב, כי הייתי עסוק בעיתון ודברים כאלה. היא לא אמרה כלום. בערב, היא אומרת, אבא, אני רוצה לדבר איתך. ואני יושב בסדר, אומר, לא, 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 לא. אנחנו לא נדבר פה. היא לוקחת אותי ביד, מורידה אותי לקליניקה למטה, איפה שאני עובד עם מטופלים, מושיבה אותי בקורסה, ואומרת, פה אתה תקשיב לי, כי פה אתה מקשיב לכל המטופלים שלך, אתה תקשיב לי ותסתכל לי בעיניים. יפה. אמרתי לה, מה לי? לימדת אותי שיעור מדהים. היה שווה. מה שאומר לך, גם אלה שעוסקים במקצוע, אנחנו כל הזמן צריכים להתמודד עם הנפילות האישיות שלנו, וזה עורב לנו בכל רגע, זו עבודה חשובה ביותר, לא פשוטה, מאתגרת, אבל משתלמת מאוד. דוקטור ירון זיו, תודה רבה לך. אני מודה לך על ההזדמנות שנתת לי, תודה רבה. ואני קורא מפה לכל ההורים להצטרף לתנועה הזאת, למען הורות אינטליגנטית, הורות חשובה, הורות מבורכת. יופי. תודה רבה.